טלי. שוו! אני לא יודע כבר עם איזה יד, כולי מלא בוץ, בכל הכיוונים. How deep it is on the right side? The same? Yeah, the depth is the same.
I'm gonna try my luck. No luck. Again? Yeah. Okay. Hevra, ni overo to? Yeah. Okay, I'll have it. We'll be right back.
with a good free my walk. Very nice, very nice. Wow, Salano Odman, Tiramo Salano. Salano, man. What the hell is the floor? Aqui, aqui, sobre a vida. E no... יושב, יושב. Thank you.
זה אחוז שרמוטה. אתה צריך לבוא, אתה צריך לבוא מהר, אבל לא רק מהר, יש לך שם שתי עצים שאתה חייב לבוא ימינה או שמאלה, וזה מחליק. Thank you.
Wspinasz, nie? Zena, doing good. Very nice. Gas, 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 gas. Okay, okay, nice. Oh, feels good. Put first. Go, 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 go. I think I did. Most van áradott. Se sta allenando. Che semmi. What the fuck is this piece of shit? Don't do it to me! I beg you! No! Nothing. You have nothing to do with this decision. Mm-hmm.
דבר לא קשה. Up, up and away! אחי, מומנטום, גז, לפני, הכל לפני. לא, לא, נייס! Are you okay? הכל טוב? קשיב! כן, כן. נפלתי פה על העץ. אחי, אתה בסדר? דבר ראשון. אני בסדר, אני בסדר. הקטע הוא... Oh,
stop the master shaft. Come, yalla, send it. Jala, bo, repoz, rok ta ufno, bo. Z ryku ta ufno, bo. Low, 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 yaaa. Okej, ani bazę maim. Low, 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 bo, okej, en mala sot. Ty clo le po? Ty clo le po? En mala sot, kolano nie po. Ani maza mi dbaes, okej. No ma nase. I maza lo bali, a jak bok zdej bachut, ken. Maza lo bali liot ba maim, a ele, jak osam alecha. וואי וואי אחי אני בא עם הקבלים למשוך אותך אחי כן אבל איך אין זה אחי אתה גם תעבור פה אין ברירה לא איזה לעבור פה איפה אני אעבור כן ממשיכים לשם תביא לא לא זה רק לפה טוב תפסת כן טוב אחי בוא אחורה אני אלך אחורה אין אני כבר ברכיים בפנים תקח את זה שייזה! קח את זה, שור לו את הקדימה אבל אני אגיד לך מה, כל צעד שאני רוצה אני שוקע עוד יותר אין בעיה, תלך לשם אחי אני לא יכול ללכת לשום מקום, זהו אני שקוע אתה אל תבוא לפה, אם שלושתנו במים הלכנו עלינו לא, זהו, אי אפשר לצאת, אני לא צוחק אוקיי? רק שהארבוק שלו לא בתוך המים אחת, שתיים, ושעה אוי אוי הבעיה שאסור לי להניע את האופנוע לא, it's up to your belly button, huh? It's fucking deep It's 4 feet in ליאו, שכב לא, איזה שכב, לא רוצה את הלכופה לעון רטוב אין מה לעשות, אני חייב למשוך אותך מפה תן לי פה פועצים ואני אמשוך אותך מזל שהבאתי כפפות אקסטרה בלונה שלי תביא לי יד יפי, על ברכיים, כן, כמו שאתה יוצא בבית זהו, זהו האיירבוק שלך נראה לי במים, כפה לא נורא, לא נורא, הגעת לי עוד קח, תן לו את הכבל לא נורא, לא נורא, לא נורא לא נורא, לא נורא לא נורא, לא נורא לא נורא, לא נורא הוא לא מלוכלך, אתה נורא Another one, give it another one. Two more. Don't worry, she's professional.